פרשת השבוע שופכת לנו אור על נושא מאוד מאוד חשוב. וישב יעקב בארץ מגורי אביו. יש שינוי בלשון, והתיישב מגורי אביו, אביו רגל, לא ישב. ישב זה בלשון יישוב הדעת, התיישבות, במיוחד. מגורים זה ארעי, כמו שאומר אצל אבן גרתי ואיחר הדעת. גרתי. הייתי גר כל הזמן. זאת אומרת, יעקב ביקש להתיישב בשלווה, קפץ עליו בגדול של יוסף, אמר לה הקדוש ברוך הוא, לא דיין בצדיקים, שמה שמזומן להם בעולם הבא, אלא עוד רוצה גם לשבת פה בשלווה, לכן היה צריך לסבול את צרו של יוסף. פה אנחנו נגיע לנקודה מאוד מאוד חשובה, מה תפקיד הסבל בעולם? בשביל מה צריך לסבול הצדיק? לא כתוב שיש עניין לשלמות. יעקב חשב שארץ ישראל זה כמו עולם הבא, כמו שכתוב שויקן את חלקת השדה. אומר אבן עזרא שכל הקונה חלק בארץ ישראל כאילו קנה חלק בעולם הבא. הוא חשב שעבודת השם של ארץ ישראל היא עבודת השם במנוחה. קמים בבוקר, מי שרגיל ללכת למקווה רץ למקווה, מי שלא רגיל למקווה רץ ישר למסיקים, אחר כך אוכל אחת בוקר בקיצור ורץ לכולל, חיים יפים ומשובחים. לא, הקדוש ברוך הוא אומר זה טעות, לא ככה. לא דיין לצדיקים מה שמזומן לנו חיי עולם הבא, קפץ עליו רגזו של יוסף. למה יעקב כן חשב? כי הוא חשב שבארץ ישראל צריך להגן אל המנוחה והנחלה. ועל הקדוש ברוך הוא זה טעות. כתוב, שלוש נקנים אלא בייסורים, אחד מהם זה ארץ ישראל, תורה, עולם הבא. רב שמעון בר יוחאי אומר, שלוש מתנות נתן הקדוש ברוך הוא לישראל, ואינם נקנים אלא בייסורים. לא, זאת אומרת, לא, צריך את הייסורים. אנחנו צריכים קצת להתעמק מה העניין בזה. פרשת השבוע שעבר, קראנו שבת, לא יעקב יקרא שמך כי עם ישראל, כי שרית עם אלוקים ואנשים בטוחה. זאת אומרת, השם ישראל לא היה מגיע לנו אם יעקב לא היה צריך להתמודד עם אותו מלאך. אותו מלאך גם עשה לו, ויבטא כף ירך יעקב, בלי הסבל, בלי האיסורים שעמד מולם, לא היה מקבל את השם ישראל. אנחנו רואים פה כמה חשוב הסבל. זאת אומרת, רב שמעון בר יוחאי אומר שהמתנות ניתנו עם הסבל, בלי הסבל זה לא מתנה. המתנה ניתנת דווקא עם ייסורים, עם קשיים, עם סבל. אחד מהדברים החשובים זה לדעת שסבל עבור דבר זה מקנה לאדם קשר לעניין. זה ידוע שהורים שיש להם בעיות עם ילד, בעיות רפואיות עם ילד, הם הרבה יותר קשורים לילד הזה מאשר לילדים הנורמליים שחיים ככה בלי טיפול מיוחד. כשאתה מטפל במישהו, אתה מתעסק עם מישהו ואתה קשור אליו. לכאורה הפוך היה צריך להיות. יש גם בגמרא דבר מעניין. עכשיו, אצל הבעלי חיים גם יש דבר כזה, אבל רק בעלי חיים תיאוריים. הגמרא מספרת ככה, מרחמים על הבהמה ביונתו, מה הכוונה? בהמה שהזניחה את הוולד שלה, נולד לוולד, והיא הזניחה את המטפל, זה דבר נדיר מאוד בטבע. הקדוש ברוך הוא הכניס באינסטינקט של בעלי חיים שהם קשורים מאוד לבלדות שלהם. אני לא יודע איך זה קורה דבר כזה. הכל פנים, הפטנט שהגמרא נותנת הוא מעניין מאוד. הגמרא נותנת פטנט. מה הפטנט שהגמרא נותנת? תיקח אגרוף מלא מלח, תחוף את זה בתוך הבטן של הבחזרה, שתרגיש עוד פעם את איסורי הלידה, וכשתרגיש את איסורי הלידה, היא תתקשר אל הבלד שלה. הגמרא מזרק לבימת תאורה מועיל, לבימת נזלור שלה. אם יעזבה, לא יעזור. זאת אומרת, זה חלק מהתר, אז זאת אומרת, חלק מן המעלה, שמי שסובל איסורים מתקשר. ככה אני הבנתי שלמה הקדוש ברוך הוא פיצל את התכונה הזאת. אצל בהמה כשרה זה מועיל, אצל בהמה לא כשרה זה לא מועיל. מה ההבדל? אלא כנראה זה חלק מן המעלה הרוחנית שבבריאה, אז הבהמה התורה היא יותר רוחנית, כמו שמסביר רב נתניה, שהבעלי חיים הכשרים זה מרמה רוחנית אחרת, ובהמות הטמאות זה רמה אחרת. הוא מביא שם פיצול ביצירה של הקדוש ברוך הוא.
עכשיו, בעלי חיים הטמאים הם באו מענן וערפל, זה בא מהקליפת נוגה, אני לא מבין במושגים הקבלים, אבל דבר אחד אני ראיתי, שהוא מבין שהבהמות הכשרות, יש להם כוח רוחני יותר. לכן אנחנו אוכלים בהמות כשרות, כי זה משפיע עליהן לטובה, ובהמות מאוד, כיוון שהם באים מכוח הטומאה, מכוח משהו יותר מרוחק מהקדוש ברוך הוא, זה יכול להשפיע עלינו לרעה חלילה. ולכן אנחנו אוכלים את הבהמות הטהורות, זה לא משנה כרגע להסביר את הנקודה הזאת, אני רוצה רק לראות, לפצל את הנקודה, שאם היא בהמה טהורה, אז הסבל שווה משהו. אנחנו גם יודעים עוד דבר, אמהות שעברו סבל לידה, למה כל אמא צריכה לעבור סבל לידה? למה יש, זה לא רק עונש. הרבה הרבה ירנך ויצבנך בעצב תלדי בנים. למה, זה ידוע שאמא שעברה לידה בתרדמה, היא קשורה יותר מאוחר עם הילד שלה. אמא שסבלה מיד קשורה אל הילד. האמא שלא, שבתרדמה לילדה, לוקח שבוע שבועיים שכבר מתעוררת בלילות, מאכילה אותו, אז מתחיל כבר הקשר להיווצר. בלי סבל, בלי סבל אין קשר. אולי בגלל שזה הקדוש ברוך הוא גם יצר את הכאב הלידה, שזה יוצר את הקשר. זאת אומרת, זה נקודה ראשונה, אפשר להגיד ככה, שהקושי בדבר, הסבל של הדבר, הוא יוצר קשר עם הדבר. לכן ארץ ישראל צריכה להיות דווקא עם איסורים. זה לא כל כך ברור לי יותר מזה, אני חושב, יש כאן כמה נקודות. נקודה ראשונה אני רוצה להבין, היות וזה גם אצל בעלי חיים קיים, וגם כל לידה עוברת אישה עם קשיים, עם צרות, למה היא צריכה את זה, הכאבים קשים מאוד. אמא שלי אמרה לי פירוש מעניין בברכה, למה אנחנו מכירים גברים שלא עשה אישה, שאנחנו לא צריכים לעבור את הכאב של לידה. אז בזמן שאני נולדתי, הכאב היה נורא. היום ברוך השם, הקדוש ברוך הוא כבר, אנחנו מתקדמים יותר לכיוון אחרית הימים, יש כל מיני עצות שלא יהיה כמו שהיה פעם. אבל פעם זה היה נורא ביום. אז היא אמרה לי שזה הסיבה לברכה, זה פירוש מעניין. הסיבה לברכה, למה גברים לא מברכים שלא עשה אישה, הם לא צריכים לעבור את צער הלידה. אבל למה באמת יש צער הלידה? כשאמא תרחם עליהם. אני חושב שיש גם עוד מעניין, כי השם של המקום שהילד נולד, איך קוראים לזה? רחם. מה זה רחם? לשון רחם. רחם. אם אתה רחמי עליה, תסבלי 9 חודשים, אז תרחמי עליו. זה שוב פעם קשור לסבל. כשאמא סובלת בשביל הילד שלך 9 חודשים, אז היא יודעת אחר כך לטפל בו יום ולילה. האמהות שמוסרות את נפשם על הילדים, זה חלק מזה בא בגלל שהם סבלו בגללם. אם בהיריון, אם בלידה, אם בטיפול אחר כך. אז זה נקודה אחת. אבל יש כאן עוד נקודה, שנייה. אני חושב שפה כאן, שרית עם אלוקים ואנשים ותוכל. מה זה הנושא של סבל? מכיוון אחר. אני יודע בצבא איך זה הולך. מי שעבר אימונים פשוטים הוא 0.2. מי שעבר אימונים יותר קשים זה 0.5. מקרבי אמיתי, מי שעבר 0.7. זורקים אותו בסדאות, הוא צריך לזחול בקוצים, הוא צריך להסתובב בכל מיני מקומות, הוא צריך, זה לא פשוט. גם המרינס, איך המרינס נהיים חיילים טובים? הם צריכים לעבור הרבה קשיים בחיים. יעקב אבינו, מתי הוא מקבל את השם ישראל? כי שרית הם אלוקים באנשים, וגם הוא יש לו את הוותיקן כף ירך יעקב. אז מניה ישראל. בלי סבל, לא, אדם לא נהיה חייל טוב, בלי סבל. חייל של הקדוש ברוך הוא גם כן, צריך למסור נפש על צרות שקדוש ברוך אומר. וכך היא דרכה של תורה, אבל זה מה שאומר רב שמעון בר יוחאי. 3 מתנות טובות נתן הקדוש ברוך הוא, והם, הדבר הראשון זה, זאת אומרת, תורה, ארץ ישראל, ולכן חזור בחזר גם כן, תורה שלמדתי באף איש עמדה לי, אף חוכמתי עמדה לי, שלמה המלך אומר, אף חוכמתי עמדה לי, תורה שלמדתי באף איש עמדה לי. כמו שאמרנו, שהקדוש ברוך הוא יצר את הסבל ואת הכאב דווקא ליצור את הקשר, כיוון שברגע שאתה מתגבר על הכאב, אתה מתקשר יותר. כמו שהסברנו, שלמה צריך צער לידה.
הצער הלידה, מה שהספרנו עם הבעלי חיים הקשירים, דווקא בעלי חיים הקשירים, הצער הלידה מקשר אותם לבלעד יותר. זה לא רק המסירות נפש לזה, אלא גם יוצר חישול. אדם שסבל בשביל משהו, זה אדם אחר לגמרי. אני רוצה לספר לכם מה שאני עברתי בחיים. הייתי אצל רב נוחם, פרצובי, זה חדור לברכה, הוא באמת סבל קשות בסוף חייו. אבל כשעוד היה בריא יחסית, היה בחור צעיר, שבחור, זה לא בחור צעיר, היה נשוי כמובן, היה הצליח בישיבה בגיל צעיר מאוד להיות משגיח. זה לא מצא חן בעיני הצוות שצעיר משגיח. משגיח בדרך כלל היה אדם מבוגר, אדם שכבר... השאלה שהייתה... אז יציר את צעדיו והוא עזב. הוא בא לספר לרב נוחם, שהוא עזב את המקצוע שלו. היה בגלל הצרות שיש לו, אז אמר, או, ברוך השם. אני עמדתי אמור, ברוך השם? תלמיד שלך סובל, אתה צועק ברוך השם? ועכשיו אני יודע שיהיה אדם גדול. אם הוא לא היה, שאלתי אותו, אני מכיר אנשים שלא עברו סבב בחיים, זאת אומרת, לא זרקו אותם. נכון, אני יודע שמי שאת האפשר זרקו מהעבודה שלו, את ה... רב חסד קדמשטיין, אם אתם יודעים את הסיפורים, פעם אחת רב חסד קדמשטיין אמר לבחור שילך לשיעורים של רב שך ולא לראש ישיבה, אז הראש ישיבה מיד פיטר את שניהם. כי דבר אחד לדור ואין שני דברים לדור. אז זה נדמה לי שרב נוחם הדגיש לי את הסיפור הזה. אמר, מתי רב חסד נהיה רב חסד? אחרי שזרקו אותו מהעבודה. פעם ראשונה שלו בחיים, שהוא היה משגיח בישיבה, יחד עם רב שך. רב חצקי ורב שך, הוא אמר ללכת לשיעור של רב שך ולא לשיעור של ראש ישיבה, ישיבה היה יותר מדי עמוק. אמר לצעירים ללכת לרב שך, לשמוע את השיעור של רב שך, אז ראש ישיבה פיטר את שניהם. דבר אחד לדור ואין שני דברים לדור. מי הראש ישיבה? לא אגיד. לא חשוב. לא משנה. אז... שאלתי אותו, הרי יש אנשים שלא היו צריכים לעבור את כל זה? אז הוא אמר לי, לא. אם הם היו עוברים את זה, היו יותר גדולים. עד כדי כך, שהיה אצלו שמחה, שמחה כשהתלמיד שלו התחיל לסבול. אמר, עכשיו תהיה אדם גדול. אם אתה, הכל הולך על מי מנוחות, זה לא שווה. צריך לסבול, צריך להקריב, צריך ללכת. זה לא רק איסורים מחפרים עוונותיו של אדם. פה אנחנו, בדרך כלל מקובל אצלנו, מה זה איסורים? המילה של הספרדים, כפרת עוונות. במה הם מנחמים את עצמם תמיד? כפרת עוונות, זה הנחמה שלהם. כשאדם סובל, זה נכון, זה גם חשוב. זה גם חשוב לדעת. איסורים מחפרים, אז הנחמה שלהם תמיד כפרת עוונות. אבל זה לא מספיק. כפרת עוונות, אנחנו אומרים של אבל, מקשים הרי בקריאת שמע, אבל לא על ידי איסורים וכלו הם רואים. אנחנו מקשים, וגם יש לא הם ולא שכרם. מה זה לא הם ולא שכרם? אם צריך את הכפרת עוונות, אז מה זה לא הם ולא שכרם? אבל אם נגיד שיש איסורים של אבא, אני רוצה להגיד שזה הפשט איסורים של אבא. למה יעקב אבינו היה צריך לסבול? מה שהקדוש ברוך הוא אומר ליענקי, ואתה טועה, אתה חושב שבארץ ישראל באת אל המנוחה והנחלה, פה תעבוד את הקדוש ברוך הוא בצורה מסודרת, במנוחה, זה לא ככה. למה אנחנו סובלים בארץ ישראל באופן מיוחד? יש פיגועים, יש בעיות כלכליות, יש המון מקומות בחוץ לארץ שלכאורה מנוחה ונחלה, קל מאוד בחוץ לארץ. חוץ מה שהקדוש ברוך הוא עושה לאחרונה אנטישמיות, כדי שהיהודים ידעו שגם בחוץ לארץ זה לא מנוחה, זה נגמר התפקיד של חוץ לארץ. לכן האנטישמיות בוערת עכשיו באופן מעניין, אפילו באוסטרליה שתמיד חשבו שזה יהיה מקום מקלט ליהודים מכל הצרות שלהם, אין דבר כזה. בגויים היום לא תרגיע, כתוב בתורה גם כן על זה, אבל באופן נורמלי, בחוץ לארץ הרבה יותר רגוע אדם, עם מקום של צרות, האדם הרבה יותר גרוע מאשר בארץ ישראל. בארץ ישראל תמיד יש פעם גזירות כאלה, פעם גזירות כאלה, פעם ערבים, פעם זה, אנחנו תמיד נמצאים במתח. זה לא הולך. בארץ ישראל, זה מה שהפשימו בערך היה אומר, שבארץ ישראל צריך יותר לסבול. למה? להיות חייל טוב? אמר, אני קראתי על המרינס, איך המרינס נהיים חיילים. עושים להם הרבה צרות, עד שהם נהיים חיילים טובים.
זאת אומרת, זה נקרא איסורים של אהבה בעיניי. זאת אומרת, רש"י מסביר מה זה איסורים של אהבה, כדי לזכות אותם לא ילמה ביותר. אם אדם בדק ומצא, כתוב, אם אדם ראה איסורים בהם, אלא מפשו במה איסור. זאת אומרת, זה בא שני סיבות של איסורים. אחד מהדברים המעניינים ביותר בגוף שלנו זה הכאב. אם אתם יודעים, הכאב. מה זה כאב? הקדוש ברוך הוא סידר אצלנו מנגנון נפלא, שקוראים לו כאב. כי כשאוהב משהו, אנחנו יודעים, זה טלפון שמשהו לא בסדר. אם לא היה כאב, היה אסון גדול לאדם. הכאבים זה חלק גדול מאוד מן הכוח החיים שלנו. בלי כאבים, אנחנו לא יודעים אם משהו לא בסדר. הקדוש ברוך הוא נתן טלפון, הכאב מטלפן למרכז, משהו לא בסדר, תטפל בי. זה הנושא של ייסורים של כאבים. אבל ייסורים של אבו, איך רש"י מתרגם את זה, אם אדם סובל פה לא צריך כפורה, אז זה לעבוד שכרו בעולם הבא. אני חושב שיש כאן מובן חדש. כי שרית הם אלוקים ואנשים ותוכל, זה שאז קיבלת את השם ישראל. מי שלא עבר צרות ואיסורים הוא אחר לגמרי. אני יודע את זה גם במלחמת לבנון. כשהישראלים באו ללבנון, פגשו שם את החיילים הנוצרים. אנחנו שיתפנו פעולה עם הנוצרים, ואתם זוכרים את התקופה שהיינו בלבנון. החיילים הישראלים אמרו, זה חיילי שוקולדה. זה לא חיילים בכלל. הם בנים של עשירים, חיו בפינוק, אף פעם לא עברו סדרת אימונים של צבא, לא שפשפו אותם, לא ייסרו אותם, לא הפכו אותם לחיילים. אמרו, זה חיילי שוקולדה, הם לא שווים כלום. החיילים הנוצרים, בגלל שהם באו מבתים עשירים ומפונקים, הם אמרו, הם לא שווים כלום. הם חיילי שוקולדה בסך הכל. אתם מכיר, זוכרים אולי שהייתם ילד, היה לנו בובות כמו חייל בשוקולדה. שפעם היה, היום אני כבר לא רואה את זה, אבל כשהייתי ילד אני זוכר, היה לנו חיילים משוקולדה. אז הם קראו לחיילים הנוצרים חיילי שוקולדה, הם לא שווים כלום. לא עברו שום סבל, שום קושי. הם לא שווים. זאת אומרת, זה אני אומר, זה עשרים של אבא, כתוב, את אשר השם יאהב יוכיח, זה לא רק שהקדוש ברוך הוא מודיע, תעשה תשובה. זה לא רק טלפון של כאב, תדע לך, אתה לא בסדר, תעשה תשובה. אלא יותר מזה, זה נקרא עשרים של אבא. אפילו אם כבר בדק ומצא, שאין לו שום סיבה לכפר על הבנות שלו, רק הקדוש ברוך הוא, אני אוהב אותך, לכן אני עושה את זה שתדע. תהיה חזק יותר, תהיה בן אדם יותר חזק. זה חשוב מאוד שנזכור. ועשרים, זה אני חושב שעכשיו, השאלה שלי כעת, מה הקדוש ברוך הוא רוצה מאיתנו עם הגזרות החדשות נגד הישיבות? אני חתמתי צ'קים פה בישיבה, אני פשוט נדמתי. האברכים, אני צריך לחתום, יש לי זכות חתימה בגלל הבנק, אז אני חותם. 200 שקל, ואפשר לקנות את זה פעם אחת במכולת, לא יותר. צ'קים של 200 שקל, אני לא יודע מה עושים עם זה. כמה חיילות בערך? לא יודע, זה רב דוד יגיד לך. 900, 400. 900 אפילו היה פעם. 920, 400, זה מתחלק. נתתי צ'קים של 200 שקל, התביישתי לחתום עליהם. 400 שקל כבר היה מעט, ראיתי יותר 200 מאשר 400, היה גם 400. למה הקדוש ברוך הוא עושה את זה? כתוב, כך היא דרכו של תוירו. באדמה לך תאכל, בא עם המסורה תשתה, על הארץ תשען, וחייצה תחיה, ובתוירו אתה עומד, אשריך בעולם הזה. זה היה כבר ככה, במשך הגדול. לא, פה יש כמה דברים. יש כמה עניינים, אני רוצה להסביר את העניין הזה מכמה כיוונים. כיוון ראשון, פשוט, מה זה סבל? זה הדבר הראשון, ינקב אבינו צריך לעבור את זה, ינקב אבינו לא צריך חטא, אין לו יותר כזה, זה לא רק כפורת עבורים את זה. לא, די הם לצדיקים שיש מזומן להם, או לא, ובאי לרוצים, או לא מה זה. זה לא זה. זה גם בא לומר, עוד סיבה יש לסבל. זה חובס על בובס אומר, למה הקדוש ברוך הוא מייסר את הילדים? הילדים לא עשו חטא, למה כאב שיניים? הדבר פשוט, אם אתם זוכרים מה שעברתם בילדות, את הכאבי שיניים, את כל הצרות שעברנו, כמה פעמים היינו בטיפת חלב וטיפולים אצל הרופאים? שיניים, כל מיני צרות שעברנו, זריקות, שיניים, הכל. אומר, כדי ללמד אותנו שהחיים זה לא פיקניק. שצריך להתכונן לחיים, לדעת, לעמוד חזק, צריך לדעת את החינוך הזה. זה חינוך אשר יואב השם יוכיח, זה גדר חדש. שאדם צריך לדעת לאהוב את הייסורים האלה בגלל סיבה פשוטה, זה בונה אותך. הייסורים בונים. קח את דרכו של תוירו. ותוירו מתוך הדחק,
זה זכות מיוחדת. רב חיים שמולביץ היה מספר לנו את הסיפור הזה, נדמה לי זה מהירושלמי, עוד מהמדרש. רב שמעון בעבור היה עני מאוד דחוק, מאוד דחוק. היה תלמיד של רבינו הקדוש. רבינו הקדוש אמר לו, תשמע, אני לא יכול לראות אותך ככה סובל. אני רוצה לעזור לך. אמר, אני צריך לשאול את אשתי. הוא בא הביתה, אומר לי, אשתו, אני רואה, רבי יהודה הנשיא רוצה לתת לנו, להקל על הפרנסה שלנו. אומר, חס וחלילה, מה עם אבא שלנו? הוא חוזר לרבי, ואומר, רבי, אשתי לא מסכימה? היא אומרת, זה יקרה לנו באוילום אבא שלנו. הוא אומר, תגיד לה שאני אשלים לכם באוילום אבא. הוא חוזר אל אשתו, הוא מספר לה, הרבי אמר שהוא יחזיר לנו את באוילום אבא. הוא אומרת, זה אין לו, פטור מתוך הדחק, אין לו, הוא לא יכול לתת מה שאין לו. רבי, את כל הזכויות שלו, אבל לא פטור מתוך הדחק, זו זכות מיוחדת, אין לזה. רב חיים היום מביא את הסיפור הזה, וככה הוא מדגיש את זה. לא, היא אמרה שם קצת אחרת, היא אמרה לו אחרת, כל אחד ואחד בעולם הבא יש לו את העולם שלו. עם הלשון של המדרש, משמע, לכן אני מצטט אותו בחיים, כי זה לא הלשון של המדרש. הלשון של המדרש אומרת, כל אחד ואחד יש לו עולם שלו בעולם הבא, אחד לא נותן לשני, כל אחד יש לו את העולם שהוא בנה לעצמו, אי אפשר לקבל מתנות באילום אבא, לא מוכרים באילום אבא. אתם יודעים שאי אפשר לעשות מחירה של אילום אבא. מה? מה הייתה כוונתו של רבי? אני לא יודע, להרגיע אותה או משהו כזה, אני לא יודע מה הכוונה של רבי. על כל פנים, הוא אמר לה, תגיד לאשתך, אני אשלים לה. אז היא אומרת, היא אמרה לו, כל אחד יש לו את העולם שלו. רב חיים שמולביץ הסביר פשט חדש בזה. אין לך את זה, זה לא פשט שכל אחד בונה את העולם שלו, אין לך לתת לי את זה. תראה, מתוך הדחק אתה לא יכול לתת לי. אתה לא יכול לתת לי את זה. אם אנחנו נבדוק, אני רואה שהם, כי בדרך כלל גדול ישראל שאנחנו מכירים כולם היותר מתוך הדרק. עם הרב שח, אתם ודאי יודעים את הסיפורים, שאפילו חולצה לא היה לו, הוא היה קרוע, הוא היה יושב תמיד עם הגב לקיר, כדי שלא יראו שהחולצה שלה קרוע מאחורנית. הוא היה זז מהמקום, כדי שלא יראו שאין לו חולצה אפילו. הנעליים שלו, כשהוא עלה ברגל, ללמוד את זה בסוזל מלמלצר, הנעליים האלה שומרים איזה במוזיאון אצל המשפחה. באמריקה זה נמצא אצל המשפחה, אצל מי זה היה שם אצל במשפחה, את הנעליים הקבועות של הרב שח. כשהוא הלך ברגל עד סלוץ, מלא של המשפחה של הרב קוטלר יש להם את הנעליים האלה. על כל פנים, בלי תואר מתוך הדחק זה מציאות אחרת לגמרי. למה? אז בגלל שבין, א' זה המסירות נפש, ב' אני רוצה להדגיש לא רק למסירות נפש, מה שרב נוחם לימד אותי, רב נוחם לימד אותי אז, אדם שלא עבר קשיים בחיים, הוא כמו שהחיילים הישראלים אמרו על חיילי לבנון, הם לא שווים כלום, הם חיילי שוקולדה. אומר, אתה לא יכול להיות אדם גדול אם לא עברת קושי בחיים, מי שלא עבר קושי בחיים לא יכול להיות אדם גדול, זה היה הדבר של רב נוחם. כנראה, כל הרבה, גם פסיכולוגי או עברית, או גם... גם פסיכולוגי פשוט. אני לכן למדתי זה מהמרינס, וגם המרינס מול חיילי לבנון. המרינס חיילים טובים, וחיילי לבנון לא שומעים כלום. כי המרינס עוברים קושי. אני קראתי כמה קשיים, אני קראתי לא זוכר לפרט לכם איזה קשיים הם עוברים, אבל שמעתי שהאימונים שלהם הם מפרחים מאוד. לא סתם עושים להם אימונים, אפילו יותר הרבה יותר מה שבצהל. הרבה יותר מה שבצהל, המימונים שלהם. זורקים אותם במדברים, אני לא יודע, יש, אני יודע את קומנדו ימי שלנו זה כזה. הם סובלים הכי הרבה, זורקים אותם בכל מיני מקומות, תסתדרו לבד. זאת אומרת, היסוד הוא, זה יסורים של, לפי הפשט שלי, זה יסורים של האבו. יסורים של האבו שקדוש ברוך הוא רוצה לבנות בן אדם, אז הוא נותן לו קשיים. זה פשט חדש, אולי פשט חדש, רש"י לא כך פירש, רש"י פירש לעבוד שרות בעולם הבא. ואני מפרש מה הכוונה, את אשר יואב השם יוכיח, זה לבנות אותו, לעשות אותו יותר גדול, לחזק אותו, לבנות אותו. אז בוא נסכם שלושה דברים, עכשיו אני חושב שמה שרב שמעון אמר, יותר מובן. תורה כתוב מפורש, תורה שלמדתי באף איש שעמדה לי. וזה מה שכתוב שם, אשריך בעולם הזה, עם תורת העמל,
פד המלח תוכה, ובתורה אתה המל, אז זהו, התורה הזאת תורה אחרת. תורה, רב עובדיה גם כן בשנים ראשונות שלו, לא היה לה כלום, היה אני מרוד. גם כן, זה גם חלק מהגדות שלו, שהוא היה אני מרוד וסבל קשה מאוד בשביל התורה. אם אנחנו רוצים להבין את זה, כל אדם גדול שאנחנו רוצים למצוא את היסודות שלו, אז אנחנו נמצא חלק חשוב מאוד בסבל ובקושי. אז זה לא, אני רוצה להפוך את הגלגל. בדרך כלל כל היסורים אנחנו חושבים שזה כפרוס אבוינס. וזה, אז אדם חושב גם כן, איך יכול לבלזר להגיד לא אוהב ולא שכרה, והוא מרגיש שזה, במקום לבנות אותו, הוא פוחד שזה יהרוס אותו. לכן הוא יכול להגיד לא אוהב ולא שכרה, כי הוא לא פוחד מחטא, הוא לא צריך את היסורים שלך פרוע. הוא מרגיש שהעניין הזה של חיסון, לחזק אותו, זה לא פועל אצלו. לכן הוא אמר לא אוהב ולא שכרה. אז זה הסוף מסקנה כאן, זה מה שקדוש ברוך אומר לי ינקי אבינו, אתה צריך לדעת, אתה טועה, אתה חושב לבוא לארץ ישראל, וככה יהיה לך פה, אלה שרוצים לבוא לארץ ישראל פה, בשביל לקבל לו אילמה זה, הם טועים, זה לא בשביל אילמה זה, כי אילמה זה חוץ לארץ, כאן זה אילמה בן. אילמה בן זה לבנות את האדם, לכן אנחנו עכשיו עולם התורה עובר תקופה קשה ביותר. הגמרא, וזה כנראה לפני המשיח, כתוב בגמרא בכסוב וסקוף י"ב, דור שבן דוד בא, קטגוריה בתלמידי חכמים, אומר רש"י, הכל מלמדים עליהם קטגוריה, כולם מדברים נגדם, נגד עולם התורה. אבל, גם צריך לזכור, זה דרך אגב, מקיצור, יש עץ יוסף, והעניין כי הוא אומר מילה קשה. בקטגוריה בתלמידי חכמים, כשיש קטגוריה בתוך התלמידי חכמים עצמם, אז יש קטגוריה מבחוץ. זה שני הפירושים משתלבים לעבודתנו ביחד. אז, אבל על כל פנים, כתוב שם גם כן, אני חושב שכתוביה בתלמיד החכמים זה גם כן לבנות אותם, שיהיו רואים לעבוד למשיח. אמנם הגמרא אומרת שם שצירוף אחר צירוף, שזה כדי שנבדוק מי רציני. אנחנו, יש לנו היום עולם של תורה, וצריכים גם כן, אני קצת פוחד להגיד את הדברים האלה, אבל אולי בכל זאת הגמרא אומרת את זה. צירוף אחר צירוף, למה יהיה צרות? כדי לבדוק מי באמת. לא בגלל האופנה ולא בגלל שזה יותר קל, יותר נוח, אלא מי שבאמת רציני. לכן יצטרכו כעת לעבור, עולם התורה יצטרך כנראה לעבור את התהליך הזה של קושי, כדי לבדוק, פת במלח תאכל, מים ובשורה תשתה, על האורץ תישן, חייצר תחיה. כנראה, הקדוש ברוך הוא, כך כתוב בגמרא, שזה המבחן האחרון לפני המשיח. לבדוק צירוף אחר צירוף, זכוך אחר זכוך, זאת אומרת, מבחן אמיתי, אם אתה אמיתי או לא אמיתי. זאת אומרת, מי שמוכן לסבול בשביל התורה, זה אמיתי. מי שלא מוכן לסבול, רק אם יש שניים נוחים, זה מה שאומרים לי, אין כבבינו, זה לא הדרך. אתה חושב, וגם זה אומר לאדם, מה זה ראי למעבה? הכוונה, תזכור, כמו שאומר לנו החוב הסבורס, אתה לא בא אותה לעולם הזה בשביל שזה המטרה. זה רק תחנת אוטובוס. אני יודע שיש הרבה אנשים, אני לא יודע כך עם הרבה אנשים, אני יודע שיש אנשים, כשהם סובלים, אומרים, נו, זה רק תחנת אוטובוס, כשנחזור הביתה זה ייגמר. זה כמו שחפץ חיים היה, בא מישהו לחפץ חיים וראה שם את הריהוט שלו היה ארגזים, לא היה להם שולחן וכיסאות, היה ארגזים, אז זה ישבו התלמידים. שאל אותו, איפה רבי, איפה הרהיטים שלך? היה אמריקאי ישיר כנראה, אמר לו, ואתה איפה הרהיטים שלך? הוא אומר, בבית, גם שלי בבית. אני פה בתחנה רק. האיסורים מלמדים את האדם שאתה בתחנה, זה לא המקום. המקום האמיתי זה שם. זה גם כן, זה, זאת אומרת, כל השלושה דברים, זה כוונה של רב שמעון בר יוחאי, ככה אני הבנתי שזה הכוונה שלו.